חושבים שהמחאה מתה? יש לכם טעות. גם לי יש זכויות. גם אני אזרח, גם לי מגיע. אני רואה מה קרה פה מאז 2011, ואני בהלם. אנשים שהיו איתנו לכל אורך הדרך, אנשים שפתחתי בהם כחברים שלי, פתאום הפכו לפוליטיקאים. חברי כנסת עם משכורת שמנה, בדיוק כמו כולם, נוסעים במכונית שרד, יש להם נהג. נהדר. אבל אם מישהו חושב שזה הסוף, יש לו טעות קשה. אנחנו נמשיך. אני אמשיך להוביל את המחאה הזאת עד שביחד ננצח. עד שגם אני, סוף סוף, אבחר לכנסת. עד שגם לי יהיה רכב צמוד עם נהג, עד שגם אני אהיה שר ואוכל לנסוע לחול מתי שבא לי. גם לי מגיע. אז צאו לרחובות. אל תוותרו. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית היחידה שיודעת את האמת ולפעמים אפילו מדווחת עליה. ונפתח בכמה ידיעות. נשיא איראן החדש, חסן רוחני, אמר כי אחמדינג'אד ניהל את המדינה באופן כושל. רוחני הסביר, העם האיראני שמח עליו, אבל הוא השאיר יותר מדי בעיות שעדיין קיימות. האיחוד האירופי החליט לאסור על מימון גופים ישראלים הפועלים בהתנחלויות. ארגון שלום עכשיו הודיע כי ההחלטה לא תרתיע אותו, והוא ימצא מקורות מימון אחרים. שני אחים מעכו נעצרו בחשד כי שדדו 25,000 שקלים מעובדת מקדונלדס שהייתה בדרכה להפקיד את הפדיון היומי. המשטרה מבקשת כעת להאריך את מעצרם בשקל 90. בשבוע שעבר העולם סער סביב סיפורו של הילד הפלסטיני בן החמש שנעצר על ידי צהל לאחר שזרק אבנים על מתנחלים. אנו ממשיכים לעקוב אחר סיפורו המרגש ופונים כעת לכתבנו בונה עדר. כן רונית, אני פה בבית החולים בו מאושפז הילד הפלסטיני הקטן שהוכנס באכזריות לג'יפ ועוד ללא כיסא ילדים. למה הוא בבית חולים? הוא לא נפצע. הוא היה יכול להיפצע. אבל הוא לא. זה עניין טכני. אחמד הקטן אפילו לא יכול לשחק בשקט ברחוב. לא יאמן הגזענות הזו. מניין לך שקוראים לו אחמד? ערבי. בונה, מי זאת הילדה ששוכבת לידו? זאת סתם איזה ילדה מתנחלת שנפגעה מאבק. מה? בונה, בוא נחזור לילד הפלסטיני. ספר לנו מה מצבו. מדובר בסיפור עצוב מאוד. סיפורו של ודיה. ילד חמוד ותחול עיניים שלא הולך לשום מקום. ללא הדובי שלו. האבן החביבה עליו ובקבוקון השתייה שלו. כן. כל זה נקטע ביום בו חיילים עם שיניים ענקיות חטפו אותו מידי הוריו. יש לי אפילו תמונה שתעד ארגון בצלם. בבקשה. זו תמונה של בית. כמו בשואה. כמו הבית של אנה פרנק. אבל זה בית, זה לא ילד. עניין טכני. בונה, בקשר לילדה ששוכבת שם. דובי! דובי פרוותי ותחול עיניים שכל פישו היה שהוא פלסטיני. דובי שחלם על חיים יפים יותר. עם טיפונת עושר. הדובי המסכן. בגללך! רגע, מה עם הילד בן החמש? הוא עוד מעט בן שש, מעבר לשיא. אבל בדיוק מודיעים לי שחיילי צהל לכדו כלבלב פלסטיני חמוד ותחול עיניים. יש תמונה, אני מבין, של הכלבלב לפני המעצר, ותמונה שלו בכלא אחרי שהוא נעל המוות על ידי השבק. בונה, אתה בטוח שחיילי צהל עצרו את הכלבלב הזה? בוודאי, יש אפילו תמונה של החייל שעצר אותו. זה פרדי קרוגר. עניין טכני. שלי יחימוביץ' הודיע שהבחירות לרשות מפלגת העבודה יתקיימו ב-14 בנובמבר. מתפקדי המפלגה יבחרו באופן דמוקרטי את האיש שהם רוצים להאשים בכישלון של הבחירות הבאות. בשל המחאה על תוכנית פראבר להסדרת התיישבות הבדואים בנגב התקיימה השבוע שביתה כללית במגזר הבדואי. ולידיעה אחרת, משטרת ישראל דיווחה כי בשבוע האחרון חלה ירידה משמעותית בגנבות רכבים.
מפעל הפיס יממן את שיפוצם של 71 מקלטים בדרום הארץ. עוד הוחלט שבמקום הזקת צבע אדום, אראלה תתקשר להתריע בעת ירי רקטות. כאמור, היה ברור שזה יגיע חרם של האיחוד האירופי. האיחוד החליט שכל הסכם עתידי עם ישראל לא יכלול אזורים שמעבר לקו הירוק. שלום לנציג האיחוד, מר יוהן פלגמט. הלו, ישראל. הלו. מר פלגמט, ספר לנו בבקשה כיצד ההחלטה תיושם בפועל ומה ההשלכות הקשות שלה. למשל, כאשר נחתום על הסכם לפיתוח לוויינים עם ישראל, זה לא יכלול את ההתנחלויות. אתה יכול לפרט? מה לא ברור. צרפת עושה אתכם הסכם לפיתוח לוויין. אבל לפני שחותמים, אומר השר הצרפתי, מונשרי, שיהיה ברור, אני חותם על זה רק עם ישראל שבתוך הקו הירוק. בשום אופן, לא עם החלק של ישראל שאנחנו לא מכירים בו. זה ממש ייצור פאניקה. או לדוגמה, נחתם הסכם לייצור טפטפות. אני אוהב את המילה הזאת, טפטפות. והטכנולוגיה החקלאית שאתם כל כך משוויצים בה. כן, עם השחצנות הישראלית הטיפוסית. בהסכם כתוב בפירוש. ההסכם הזה נחתם רק עם ישראל שבגבולות 67. אז שיהיה ברור. אז מה זה אומר תכלס? זו שאלת ה-40 מיליון. דולר או יורו? 40 מיליון מוסלמים שחיים באירופה. אתם לא מבינים שיהיו רגועים. אבל אם ישראל... לא בכל רם הם מתרכזים כשאומרים ישראל. זה גורם להם לחשוב שאנחנו לא רציניים. רק לצורך השאלה. הם מתרכזים כששואלים שאלות. הם חושבים שזה מעליב את הנביא מוחמד. למה מעליב את מוחמד? הכל מעליב את מוחמד. תגידו, יש לכם קצת חל ואחווה? אני בא לפה רק בשביל זה. יש לי באוטו, אני אתן לך אחת. מישהו נתן לי. או! ורמת הגולן. תחזירו אותה מיד. למי? לאסד. לא. למודים. לא. לאל-קאידה. תסתובבו עם הגב ותזרקו, כמו בחתונה. מי שיתפוס, יתפוס. תבינו, השליטה שלכם ברמת הגולן גורמת לשפיכות דמים. בכל המדינות מסביב, כולם רוצחים את כולם. למה אותם אתם לא מחרימים? באיזה תחום נחרים אותם? בתחום... לא יודע, הסכמים. או, אתה ודאי מתכוון להסכמים לשיתוף פעולה אומנותי עם דמשק. או הסכמים לייבוא טכנולוגיית הייטק ממצרים. אלה ערבס. לא עושים כלום חוץ משישליק. מה חרב? גם אתם לא עושים כלום. חצי אירופה מתמוטטת ואתכם מעניינת ישראל. זה מעליף מאוד. אני חש שאתה רומז כאילו אירופה לא יודעת להבדיל בין עניינים חשובים ללא חשובים. זה לא מי עדן, כן? נסיים בידיעה משמחת. המכבייה ה-19 נפתחה אתמול ובה משתתפים אלפי ספורטאים יהודים מכל העולם. הספורטאים הישראלים אמרו כי הם שמחים להתחרות נגד יהודים אחרים, אם כי זה לא ימנע מהם להאשים את השופטים באנטישמיות. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה! סליחה, אני מנסה לראיין... הכל בסדר.